ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. כל הקהל הקדוש הזה שנמצא כאן, נשים, גברים, אני רוצה לאחל לכולנו שתמיד נהיה ביחד מאוחדים. שמהמקום הזה, הסוכת אבלים הזו, המקום האבל הזה, שנדע רק שמחה. שנבוא לבקר אחד את השני בשמחות. גם בעצבויות. אבל לא פחות מזה נבחנים ישראל בשמחות שלהם. לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, כשלא רוצים לשמוח בשמחה של השני, אז הקדוש ברוך הוא מפגיש אותנו בעצב אחד של השני. כמה פעמים ביקשו מאחים להיות מאוחדים והם לא רצו. האבא נפטר, האמא נפטרה, לא הייתה ברירה, הם התאחדו. הקדוש ברוך הוא מאחד אותנו בסוף. רוצה כבר בהתחלה, בטוב. אבל אם בהתחלה לא הולך, הגננת רותי לימדה את כולנו שאם בטוב לא תבין, ברע תבין. גננת כדי לחנך מענישה. היא עושה הכל כדי שתהיה יותר טוב לחברה. גם הקדוש ברוך הוא רוצה שני חברים טובים. רבי נחמן אומר, חברים זה מצרך ודבר חשוב. להיות חבר אחד של השני זה דבר יקר ערך. בין האבא עם בנו, בין אחים אחד לשני, בין חברים בעבודה, בין מעביד ועובד. צריכים להיות חברים, חברים לחבור אחד לשני. אם לא נהיה כאלה ונתאכזר אחד לשני, בסוף נקבל 7 לאוקטובר שיתאכזרו אלינו, ומשם נתחיל לרחם. למה לחכות לזה? נתחיל לרחם לפני שנראה אכזריות. כי מי שמתאכזר, מתאכזרים אליו. ומי שמרחם, מרחמים עליו. קהל קדוש, אנחנו בתקופה מאוד מאוד קשה. לא סוד שהתקופה הזאת יש בה הרבה אנשים שנפלו לייאוש. רבי כפיר אהוב שלי, לא כולם זכו להיות ברסלבים כמוך, צדיקים וקדושים, מקרבים אנשים, אני מאמין שזה אחיך. אני מאמין שאתם, בן פורת יוסף, חיים באמונה, חיים באין ייאוש בעולם כלל. אני רוצה להגיד לכם, יש הרבה אנשים עם חזות של אין ייאוש, לא אתם חלילה. יש הרבה אנשים עם כיפה על הראש, השיעור הזה גם להם. כי מי שחושב שאדם עם כיפה הוא לא מתייאש והוא לא נופל באמונה, הוא טועה. אני מכיר אנשים חילוניים שיש להם אמונה יותר מדתיים. השיעור הזה הוא לא לאיזה מגזר מסוים, הוא לכל אחד ואחד מאיתנו. כי אנחנו בתקופה שהייאוש גובר עלינו. הייאוש מתגבר עלינו. אנשים מיואשים מהמצב הפרטי, מהמצב הכללי, מהמצב המדיני, מהמצב הביטחוני, מהמצב, מכל מצב. בוא נגיד ככה שהמצב על הפנים, והמצב רוח, אין מצב רוח. אולי היום קצת מתרוממים, אבל חודש שלם עד היום, כי היום זה הזכרה של ה-30 יום, כן, אולי פה זה השבעה, אבל היום זה ה-30 של הטבח הנוראי שהתחיל בשביעי לאוקטובר למניין הגויים, זה יש הרבה אנשים. אנשים בפחד, רבים עוד לא יוצאים מהבתים. אנשים חיים בייאוש, מה יהיה, אם יהיה. השיעור הזה היום הוא שיעור אחד, יחיד מיוחד על נושא אחד. אין ייאוש בעולם כלל. אין מה להתייאש. ההפך, צריך לקום ולהמשיך ללכת. בדרך לכאן, הזוג המתוק, קשה להגיד זוג מתוק על שני גברים, אבל הזוג המתוק, איגור ושי, היה להם פאנצ'ר בדרך. יכל להגיד אם היה פאנצ'ר, השם לא רוצה שאני אבוא לשיעור של הרב רונן. אבל הוא החליט שזה היה רק עקבה שהיא לטובה. אז הוא החליף גלגל, והוא הגיע לכאן. ואני איפשהו מאמין שדווקא כי הוא לא התייאש, ואמר אם היה פאנצ'ר ויש פאנצ'ר, אז אני אעצור ואחזור הביתה, אני מאמין שדווקא השיעור הזה יכול להיות הכי טוב בשבילו ובשביל השותף שלו. למה? כי דווקא במקום שעוצרים אותך ומעכבים אותך, שמה תמצא את המתנה הכי גדולה שלך. רבי עקיבא, אם אני הייתי רבי עקיבא, אז הייתי אחרי 24,000 תלמידים אומר, השם לא רוצה את התורה שלי. אם כל יום הולכים לי 800 תלמידים, אז אתה מחפש איפה אני דפוק ואיפה אני לא בסדר. אני רונן. היום יש לבן אדם 4 תלמידים. אחד הולך לו, הוא מתייאש. הוא אומר, מה, אני מתקשר אליו, נשיג אותו או משהו. איזה מרצה אחד, שכל הזמן יש לו 30 איש, פתאום באים לו רק 10. אז הוא מתחיל אולי לשנות את ההרצאות שלו. הוא מקבל ייאוש.
אנשים שמאבדים חברה מתייאשים. אנשים שמאבדים מישהו נכנסים לייאוש. זה יכול להיות בן שאיבד אבא, יכול להיות אח שאיבד את האח שלו, יכול להיות כל אבדה. רבי עקיבא איבד את ה-24,000 המובחרים שלו. והוא יכל להגיד לקדוש ברוך הוא, מה, אתה לא רוצה אותי? אתה יודע מה? אתה לא רוצה אותם. אז אני שב, ילמד לבד. אומרת הגמרא, רבי עקיבא לא נתייאש. הוא מיד הלך כשנשאר לבד, ואמר, עולם שומם הוא. הנה, אני עכשיו בעולם שומם. ושאל מיד, שומם העולם. אבל איכן נמצא תלמידי חכמים? ישנם? ודאי שכן. איפה הם? אמרו לו דרום, רבי עקיבא, בדרום. אומרת הגמרא, מיד ירד רבי עקיבא דרומה. הלך לכיוון הדרום. אומרת הגמרא, ומשם, מהירידה הזו, מההתחלה החדשה הזו, מהאין ייאוש הזה, הוציא את החמישה תלמידים הכי מובחרים בעולם, אחד מהם, זה ספר הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי. כולנו יודעים איזה רשב"י. כולנו יודעים מה זה ל"ג בעומר, 750,000 יהודים. אתם יודעים ממה בא הרשב"י הזה? מאחד שאיבד 24,000 תלמידים ולא הרים ידיים. אמר, אני הולך להביא, אני אשיג מחדש. אומרת הגמרא, רבי עקיבא בא ללמדנו, שבעולם הזה אין מצב ליפול אחרי שאתה נופל. אלא אחרי כל פעם שנפלת, תקום. ואחרי כל פעם שלקחו לך, תמצא להביא חדש. אומרת הגמרא, אפילו אם נפל אדם לעצבות, מיד ירים עצמו, שנאמר לא יתייאש, אפילו חרב חדה מונחת, לא יתייאש מן הרחמים. חרב חדה על צווארו, באים לשחוט אותך, אתה יודע זהו. 100% אתה מת. הראו לי סרטון מהיום הארור הזה, הבוקר הקשה הזה, של בן אדם שהמחבל עומד מולו. הוא רואה את המחבל יורה בכולם, שוחט את כולם, חותך באנשים, יורים טילים לרכבים, הוא עומד מולו. והוא אומר באותו רגע, אבא, אני מאמין שאתה תשאיר אותי חי. אבא, תשאיר אותי, אני מאמין שאני אחיה. והוא מספר. הוא עבר לידי, הוא ראה אותי, או לא ראה אותי, הוא ראה אותי. הקדוש ברוך הוא גרם שהוא לא יראה אותי, הוא לא עשה לי כלום. עמדתי שם 7 שעות, חיכיתי שיצילו אותי. כולם סביבי, איך שכתוב, ייפול מצדך 1,000, ורבבה ממיניך, אליך לא ייגש. אם אתה מאמין, ואתה מאמין, ואפילו יש ייאוש גדול ואתה לא מתייאש, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. דע לך, אל תתייאש. אומרת התורה הקדושה, אפילו עצרו אותך, לקחו לך. הכי קל להגיד, איגור כפרה עליך, לקחו לי, כנראה שלא מגיע, לא צריך שיהיה לי, נחליף משהו אחר, לא. לקחו לי, מה שלקחו לי לא שלי, אבל להשיג חדש אני יכול. מה שעצרו לי והורידו ממני, כנראה שלא היה שייך לי, אבל להביא חדש אני יכול. אומרת הגמרא, דע לך, כסף שאיבדת יחזור. אולי לא מאותו אחד ששם איבדת, מקום אחר יבוא. אבל יום שעבר לא יחזור. אדם צריך לדאוג לימים שעוברים לו. הם לא יחזרו לו. לזה צריך לדאוג. אבל גם אם נשאר לו יום אחד, אל יתייאש. עדיין יכול לעשות תשובה. עדיין יכול לזכות לעולם שלם. זה מלמד אותנו התורה הקדושה. ועל זה אומר רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב. אומר, כל אדם חייב שתהיה בו יראת שמיים. יראת שמיים. שיהיה לו יראה. אומר, וכדי להיות שמיים, להיות ירא שמיים, צריך לדעת במושגים הראשונים מה זה יראת שמיים. מי זה עם יראת שמיים? שיוש. יראת שמיים זה דבר ראשון לדעת. אבא, הכל ממך. סיפרתי להם את זה אתמול בשיעור. הם התעלפו בבת ים. אתה היית. יש בחור בגיל 40, מגיע לגיל 40 כמעט.
פלוס מינוס. הבחור הכי יפה בעולם. אני מכיר אותו, זה אחד הבחורים הכי יפי תואר. לא רק בחוץ, גם בפנים. זה בן אדם מלאך. איש, אלם חמודות, אני, אי אפשר לא לאהוב אותו. והבן אדם הזה עם כל היופי שלו וכל החזות שלו, זה מה הוא לא ראה וחווה. ראה הכל. אבל חווה, כי אין ילדים, אין אישה. הגיע למצב של ייאוש, ככה, התחיל להתקרב. והוא מתקרב ועוד יותר מתרחק בנו השידוך שלו. يعني ולא חסר לו כלום. יש לו הכל, אוטו, בית, יפה תואר, בן פורת יוסף. דבר אחד היה לו קשה להוריד את השיער היפה שלו. הוא לא היה קשה לו בתשובה, יש את השיער היפה שלו. והבן אדם הזה לא מוצא שידוך. ויום אחד, בן פורת יוסף על העין, בן פורת יוסף, בלי עין הרע, באמצע נסיעה באוטו היפה שלו, בום! צמיג מתפוצץ לו בדרך לאירוע. והוא רואה מצד ימין תחנה דלק סונול, נכנס לתחנה, מגיע לאיפה שממלאים אוויר, מלא את הגלגל אוויר, אקורדיון, ממלא, יורד, הוא מלא, יורד, הוא רק ככה, תחיל לברות בגלגל עכשיו, זה לא אחד פרייר, זה בן פורת יוסף, אם תראו אותו, אתה נכנס לטבול איתו במקווה, יש לו יותר קעקועים מגוף, בן פורת יוסף, זה... איך אומרים, לא ישיר חלקה אחת אדמה פנויה בה, אין לו בן פורת באיזה קעקועים, זה השתבח שם מולד, יש לו שמות של עלי בבא ושיבת הגמדים, בן פורת יוסף, זה משהו לא להאמין, הבחור צ'יק הזה, בן פורת יוסף, זה משהו השתבח שם מולד. בוא נגיד ככה שבן פורת יוסף. עכשיו הוא מתחיל כללת עם אמא של העולם ואב אבא של העולם, ואחרי חצי, לא, אז אני מדבר איתכם, מקרה הזה קרה לפני 17 שנה, בסדר? והבן אדם הזה לא היה כמו היום ידידים וזה. לא היו ידידים. היום יש הרבה ידידים, בן פורת יוסף. הוא נתקע ואין לו גלגל רזרבי, בא לו לקלל את אמא של העולם. ואחרי חצי שעה, הוא התחיל לחזור בתשובה, לפני זה התחיל להתחזק כזה. ואז התחיל לדבר ככה דברי אמונה. כל לטובה, מה הכל לטובה? התחיל לקחת עם עצמו, מצד אחד אומר כל טובה, מה לטובה, מה, איך לטובה, מה, דעדו אותי שעתיים. עכשיו זה לא כמו היום, מי שקצת מכיר את ה-17 שנה אחורה, לא לכולם עוד היה, התחיל הטלפונים, אבל כל שיחה 7 שקל לפני מעם דקה. זוכרים את... זה זוכרים פעם בקניון, אחי אפשר שיחה? והייתה כזה, לא, יש לי טוקמן, לא. שקרן, לא משנה. זה הדור הצעיר לא מכיר את זה, איגור, זה... היום, מי צרתן לי שיחה? היום יש לו בן שיחת וידאו, בן פורת יוסף, איזה שיחה? פעם שיחת וידאו זה משכנתה, לא משנה. בקיצור, הבן אדם הזה שעתיים שם, אמר, התקשר, לא התקשר, מה התקשר? עצבני, דרך לאירוע. טוב, פתאום, שעה 8:30-9 בערב, שהוא נכנס לתחנה, כבר הגיע 11. פתאום עוצרת מישהי בתחנה דלק, מחפשת, זה לא כמו היום, אז פעם היה דלקן, היה מתדלק. היום אתה יכול באשראי וזה, פעם זה לא היה ככה, היה בכל תחנה דלק, מתדלק. רואה מתדלק, באה אליו, אומרת לו, סליחה, אדוני. אז הוא כזה עם הסיגריה שלו על הגלגל המפונצ'ר, הוא אומר לה, כן. אז היא אומרת לו, תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, בבקשה ממך שאלה, אתה עובד פה? הוא אומר לה, לא. אתה יודע מישהו עובד פה? אני מחפשת מתדלק. אז הוא אומר לה, האמת, אני כבר שעתיים פה, לא ראיתי פה אף אחד, רק אני פה. אומרת לו, וואי, אני נתקעתי בלי דלק. אני, אם אני נוסעת עוד 10 מטר, האוטו שובק חיים? ממש כך? והוא כזה באלגנטיות שלו, בגבריות שלו, אמר לה, נשמה, לאיפה צריכה, אני אקח אותך, רק אין לי איך. היא התחילה לצחוק. כזה, אתה יודע, בחור שאתה תראה אותו, אתה, זה... אמר לה, אין לי איך, אבל... אני אגיד לך את האמת, מה אני אגיד לך? מת השם! והיא כזה, מת מי? מי השם? אז אומר לה כזה, מת השם! היא אומרת לו, מי השם?
אומר, לא, כאילו, ממנו. ממנו. בקיצור, שתבח שמו לעד, זה היה הפנצ'ר הכי מבורך שלו. הם נשואים היום 17 שנה. יש להם 5 ילדים, הוא אברך כולל בצפון. יש להם את הזוגיות הכי יפה בעולם. ומתברר שאבא שלה שכן שלו. שתבין, אני אומר את זה בשיעורים שלי תמיד, שיוש. לא הכל טוב. שלא יחרטטו אתכם כמה רבנים עם כיפה. לא הכל טוב. אבל הכל לטובה. למה? הקדוש ברוך הוא בוחן אותך. אתה התייאשת או לא? אומרת התורה הקדושה, וזה מלמד אותנו רבי נחמן הקדוש. אומר רבי נחמן, אם תדע שהכל מהשם יתברך ולטובה, זו הייתה רק, זה היה רק הניסיון שלך להטיב עמך ולהראות לך שגם אם לא היה טוב לטובה הוא. כי אמונה, יסוד היהדות כולה. אני בא אליכם עכשיו משני מקומות, 3 מקומות. הייתי אצל הכבאים המתוקים בבסיס מסוים בדרום, שהם אחראים על כל עניין הכיבוי והצלה. ולאחר מכן הייתי בבית כנסת באותו במקום שמה בבסיס בדרום, חיל האוויר, עם מאות חיילים וחיילות מתוקים ונשמות טהורות. ואני רוצה להגיד לכם, מה מחזיק את החיילים, מה מחזיק כל אדם, מה יחזיק אותם? אמונה. בלי אמונה אי אפשר להתקיים בחיים. בלי אמונה אתה מתרסק. בלי אמונה אתה יכול שיהיה לך הכל מהכל. אבל אם אין לך אמונה, אין לך כלום. אתה כלום. קח בן אדם עכשיו, לא עלינו, שיש לו ארמונות, רכבים, עסקים, מיליונים. חס ושלום לא עלינו. ויש לו בן חטוף בעזה. ואין לו חס ושלום אמונה. אין לו חיים, אין לו כלום. אבל אם יש לו אמונה, יש לו הכל למרות שיש לו הכל. כי יש כאלה שאין להם כלום ויש להם אמונה ויש להם הכל. כי אמונה זה הכל. אומרת הגמרא, התורה שלנו קדושה. אומרת הגמרא, כשאיש מתחתן עם אישה, איך נקראת היא? הוא חתן והיא קלה. באיזה צבע היא הקלה? לבן. לבן. לבן זה טהור או מלוכלך? טהור. לבן זה נקי? אמונה זה דבר נקי או מלוכלך? נקי. אומרת התורה הקדושה, מי שיש לו אמונה, יש לו הכל. כי אותיות קלה זה אותיות הכל. אמונה זה הכל. אמונה זה להיות קלה. זה להיות בתארה, להיות קדושה, להיות נקייה. זה להיות שמחה. כי אין יום שמח כמו יום שמחת חתן וקלה. עזבו מה קורה יום אחרי שאין שם שמחה יותר. אבל עזבו שדקה אחרי השמחה נגמר. אני אדבר איתכם על לפני שהם הגיעו הביתה. כאילו לפני, רגע, לא, סתם צוחק, אני צוחק, רבותיי, רבותיי, אני בעד להתחתן עם נשים טובות ועם גברים טובים. אמרתי לכם, במקום הזה יש בו אווירה של שתבח שמולד. זה היה נראה כאילו תחילת הזקה. אבל אמרתי לכם, רותה אמונה, אמונה. יש לי שאלה. אני אתן לבחור המתוק הזה, לא יודע למה הוא ככה, הוא מזכיר לי את אחד הדודים שלי. יש לי שאלה. איזה חיה מכל חיות השדה היא חיה שהיא לא מבטרת? אם היא רוצה משהו היא משיגה. רק הוא עונה כפרה, אתה לא דומה לדוד שלי, רגע. איפה מתן מחלוף האהוב שלי? איפה מתן? איפה מתן? איפה מתן? חיים שלי, זה... יודע לך, זה משפחה קדושה המחלוף האלה. באמת, שתבח ש... הבחורצ'יק הזה, אני אוהב אותו, אהבת נפש. כן, רק תענה לי אתה. איזה חיה שרוצה להשיג טרף משיגה? אף אחד לא יכול עליה. אתה כמו דוד שלי, אתה ישר עונה.
אתה גם צודק, למה הוא תמיד צודק? מי מלך החיות? כי הוא לא מוותר אף פעם. כשהוא רוצה להשיג, הוא משיג. גם אם תברח ממנו, הוא לא מתייאש, הוא ירדוף אחריך עד שהוא ישיג אותך. למה? כי הוא לא מוותר, בגלל זה הוא אריה. בגלל זה הוא מלך סימבה. מופסה. אני בירכתי? זהו שלא בירך. אומרת התורה, אפילו יעזבוך וינטשוך, אפילו שנאמר מקרוביך, שנאמר אויבי איש אנשי ביתו, שנאמר קרוביו עזבו, אם לא יתייאש, ידע שרחוקים יחבקו. יש לפעמים אנשים, הכי קרוב שלהם עוזב אותם. הכי חשוב להם עזב אותם. הכי יקר להם, פגע בהם. הדבר הכי קשה בעולם, זה להיפגע מקרובים. למה? אומרת התורה הקדושה, קרוב, קטן, גדול. אבל רחוק, גדול, קטן. החידה אומר, מה ההבדל ביניהם? אומר, הקרוב אליך, פגע בך פגיעה קטנה, זה גדול בעיניך. אבל הרחוק, פגע בך פגיעה ענקית, זה קטן בעיניך. למה? לא הפגיעה קובעת, הקרבה בינינו פוגעת. אם אתה קרוב אליי, פגיעה קטנה תהיה ענקית בשבילי. אם אתה רחוק מני, תפגעד מחר, אתה רחוק, אין בינינו שום דבר. אומרת התורה, הפגיעה הכי קשה זה של קרובים. אבל, אומרת התורה, קרוביו עזבו, הקרובים עזבו אותך. זאת אומרת שהרחוקים, מה להם איתך? אומר השם, אם תבין באמונה שהם עזבו אותך וזה לטובתך, רחוקים יחבקו אותך. שנאמר, קרובים עזבו, רחוקים חיבקו. ככה כותב הבן איש חי בספר חוקות אנשים. באים אלה אנשים, רבי כפיר אהוב שלי, תקשיב, אח יקר שלו. איך קוראים לך צדיק? ססון. כל ססון וכל שמחה. ססון היקר, תקשיב רבי ססון. אני רוצה להגיד לך משהו. אני מכיר אנשים שבחו לי. אתמול הייתה לי אישה כזאת שגרה ברחובות. בכתה לי שבעלה מתעלל בה. מתעלל בה. הבן אדם מתעלל בה, שתבינו ברמה, הנפש שלה מתעלל בה ברמה כזאת שהוא לא רק בה. הוא אמר לה, הלוואי והילדים שלנו היו ברעים ב-7 לאוקטובר. איגור, אתה מכיר אותה. היא לא חיה, מסכנה, היא הנפש של השבורה. תדעו לכם, אני נותן אותה כדוגמה האחרונה, טריה, אני לא לוקח אתכם יומיים אחורה, שלושה, אני לוקח משהו שקרה לי אתמול, היום. לפי מה שלמדנו עכשיו, אמי תגיע למצב שהיא תתייאש מה שקורה לה בבית, לא יהיה אמא בבית. במה היא נאחזת? באיזה אמונה? שהכל לטובה. מה מרים אותה? השיחה עם רבי אברהם הצדיק אצלנו, שיחה איתי, היא לפעמים מתקשרת אליי, לפרוק את מה שעל הלב שלה, אני שומע אותה 20 דקות, חצי שעה, אני בהלם, אני כואב באוטו, אני בוכה, אני לא אומר לה. אבל אני שומע אותה, אחרי שאומר לי, טוב הרב, ברוך השם, אני ככה, אני אשתות איזה קפה וזה, ותודה ששמעת אותי, אני מעריכה את זה מאוד. אמרתי לה, מה צדיקה, אני תמיד פה בשבילך. מה אצלך עוד? לא מגרשת. שאלתי את השאלה הזאת, התשובה שלה הייתה, אין לי לאן ללכת. אין לי מקום ללכת בו, והוא לא ייתן לי, והוא ישאיר אותי רעבה ללחם. מעדיפה להישאר פה עם הילדים שלי, ויש לי מה לאכול. תבין, זה שיקול של הרבה אנשים היום. היום אנשים סובלים בתוך בית, אחד, סבל ויסורים, אבל השיקול, לאן אני אלך, כי לא היה לי איפה לאכול ומה היה לי, היום לשלם שכירות בחוץ, זה מזכורת שלמה. תבין, אנשים היום חיים באומללות אחד עם השני, מוכנים לסבול 20 שנה, ואני מכיר אנשים כאלה מקרוב, ממש מקרוב, קרוב מאוד,
שהוא מוכן לסבול 20 שנה בבית, סבל ואיסורים. והיה לי אחד כזה קרוב שאני מכיר אותו, שעזב בסוף, מתי שהילדים אמרו לו תעזוב. עד שהילדים אמרו לו תעזוב, הוא לא עזב. הוא היה מוכן לשאר, אמר, מאיפה אני אביא? מאיפה אני אביא? לא, לי, מאיפה אני אביא? אני אתאבד. רוב האנשים היום, גברים שמתגרשים ומשלמים מזונות, רובם או נופלים לאימורים, סמים, אלכוהול, בתי משוגעים, חלקם מתאבדים. אז השיקול שלה, זה השיקול שלה, אני דיברתי איתה. אז תבין, בזכות האמונה, היא זוכה בסוף שהקרוב מתעלל בה, אבל מה הרחוק? בלי בשיחת טלפון, מחבק אותה. זאת אומרת, יסוד גדול, אני לא יודע אם הבנתם את זה, יסוד גדול אומר פה הבעל שם טוב. אומר, עצם זה שניסו לשבור אותך. אני לא יודע מה כל אחד ממכם פה עוברת בחיים שלה, בבית שלה, בעבודה שלה. לא יודע מה אתם עוברות, מה אתם עוברים פה. אומר פה הבעל שם טוב יסוד גדול, עצם זה שמנסים לשבור אותך ושוברים אותך, ואתה נשבר, אבל אתה לא נשבר סופית. הקדוש ברוך הוא, בגלל שאתה לא נשבר ולא מתייש, הוא שולח לכם מישהו שירים אותך ויטיס אותך וייתן לך להרגיש קצת טוב בחיים. כי אם אתה שוברים אותך ואתה נשבר, אף אחד לא יעזור לך. כי בייאוש אין מי שיכול לעזור לך, כי אתה מיואש. תבוא לאדם מיואש גמור, חבק אותו, קנה לו, תן לו, צמח אותו, אמר לך, בואי למות, בואי למות. מת! אבל עצם זה שהוא מבין שאין ייאוש, אז מה עושה הקדוש ברוך השאר שהולך לו, זה שליח נאמן שישמח אותו. זה אומר הבעל שם טוב. גם אם מנסים להפיל אותך, אל תתייאש. השם ישלח לך בסוף יותר טוב מה שהיה לך. השאלה, כמה אתה שרדת, כמה אתה האמנת, כמה לא התייאשת. קהל קדוש, אני אספר לכם משהו שאולי חלקכם שמע את זה פעם אחת בשיעור שלי. ולמי שלא שמע, פתחו את האוזניים, אתם חייבים לשמוע. זה לא עוד סיפור, זה לא משהו בעלמה, זה לא איזה משהו יפה שאיזה רב רוצה לחזק. אמיתי, פתחו גוגל, ויקיפדיה, תכתבו את השם הזה, הנשיא מברצלונה בגוגל. בבקשה, למי שיש, אחר כך יפתח, יראה, תכתבו בגוגל, הנשיא מברצלונה. קראו לו רבי יהודה מברצלוני, בשמו רבי יהודה בן ברזילאי. זה היה השם שלו. אתם לא תאמינו מה הסיפור של האיש הזה. אבל רק שתדעו. אחידה כותב עליו בספר שלו שם הגדולים. תראו מה הוא כותב עליו. רבנו הרב הנשיא, רבי יהודה אל ברצלוני. חיבר חיבור גדול ונכבד בכל התלמוד דרך פירוש ופסק. ארוכה מארץ מידה ורחבה מן הים. שם חושך לאור וכו' וכו'. הנשיא של ספרד, ברצלונה, כן? הנשיא, פעם זה היה המלך. המלך בספרד אמר, תראו מה אמר עליו. כל עוד הוא חי, אם מישהו ייגע בעם היהודי, זה הסוף שלו. כל עוד הנשיא מברצלוני חי, לא להתעסק עם העם היהודי. ברמה כזאת אהבו אותו. הוא היה נאהב, הוא היה אהוב, הוא היה קדוש, עד שגוי אומר, גוי אומר. היהודי הזה חי, כל היהודים שמורים. עכשיו, בואו תקשיבו. היה לו אבא שגם היה קדוש. קדוש, קדוש. והאבא הזה, שהיה צעיר בגיל 18, 19, התחתן. וברוך השם לאבא שלו, נולדו 3 ילדים. ואבא שלו הקדוש, יום אחד חוזר הביתה, וכמו הסיפור של רבי מאיר בעל הנס, אומרת לו אשתו, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם, מבורך. מה קרה? נפטרו לו 2 ילדים. לאחר כמה שנים נפטר לו גם השלישי, והאישה, מהצער, נפטרה. מדבר איתכם על בחור בן 30, אלמן, 4 קברים, אשתו ו3 הילדים. איך כתוב בתורה? לא טוב היות האדם
לבדו. יעשה לו עזר? כנגדו. אמרו לו תלמידיו, אל תישאר לבד, תתחתן. השתבח שמו לעד, ניסה בשנית. בן פורת יוסף, בן פורת על העין, אשת חיל, מי ימצא? הביאה לו 3 ילדים. השם פיצה אותו, אה? אין דבר כזה, פיצה אותו, כי ילד אין לו תחליף. כל ילד הוא ילד. תשאל כל אבא, יגיד לך, תביא לי 4 במקומו, לא. הוא זה הוא. הגיעה מחלה לעולם, נקראת דלקת ריאות. היום יש תרופה לזה, פעם לא היה. הדלקת ריאות בשנה שלמה סחפה איתה את 3 הילדים שלו. איבד את 3 הילדים. ואשתו מהצער נכנסה לאיזה מקום, נדבקה גם היא, בדלקת ריאות נפטרה לו. הוא קבר אישה שנייה ו6 ילדים. הבן אדם בן 40 ומשהו, 50, לבד, קבר 6 ילדים ו2 נשים, כתוב לא תוויות האדם לבדו, יעשה לו עזר, התחתן פעם שלישית. בפעם השלישית הזו, הוא זכה ל3 ילדים, ולאישה צדקת. ולא עלינו, לא עלינו היה הבאבו, לא זוכר שחור, משהו היה שם איזה מחלה. הוא קבר בשנתיים את 2 הילדים שלו הקטנים, שנה אחרי את הבן הגדול. הוא קבר בפעם השלישית את 3 הילדים שלו. וביניהם אשתו נפטרה. הבן אדם הגיע לגיל כמעט 60, שהוא כבר קבר 3 נשים ו9 ילדים. פה הוא אמר לכולם, זה רצון השם. יפה, אה? אבל רבנו, רצון השם תמשיך הלאה, לא תוויות האדם לבדו. אמר, מה שקרה עד היום רצון השם, ומה שרצון השם לעשות תעשה. והוא התחתן, ונולד לו ילד אחד, והוא נפטר. והילד הזה שנולד והוא נפטר זה הנשיא מברצלוני. ראית מה יצא לעולם? ילד קדוש שאסור לגעת בשום יהודי בעולם בגללו. מי זה הילד הזה? שנולד מאבא שקבר 3 נשים ו9 ילדים ולא התייאש. מי נולד? הנשיא הקדוש רבי יהודה מברצלוני. רבי יהודה בן ברזילאי. הוא יכל לא להגיע לעולם. אם אבא שלו היה מתייאש, אבא שלו לא התייאש. הוא הגיע בזכות שאין ייאוש בעולם כלל. תבינו, זה אחד מגדולי הראשונים. מחבר ספר העיתים, ספר הדינים בעניין ממונות. פירוש על ספר היצירה וספר משהו שאי אפשר... ממה הוא יצא? מאבא שהתחתן פעם רביעית, הביא ילד אחד והלך מן העולם. אבא לא התייאש. יצא בן קדוש. אומרת התורה הקדושה, יש לדעת יסוד גדול ביהדות. יסוד שכל מי ששוכח אותו בעצם שכח מהמהות שלו. אומרים רבותינו, כתוב בתורה ויהי, יהי זה לשון צער, ושכתוב בתורה והיה זה לשון שמחה. כל פעם שאתם קוראים בתורה ורואים את המילה הזאת ויהי, זה צער. אתם קוראים את המילה והיה, זה שמחה. והיה אם שגור תשכח את השם אלוקיך, והלכת אחרי אלוקים אחרים ועבדתם וכו' וכו' וכו'. מה השמחה בזה? זה השאלה, מה השמחה בזה פה בפסוק הזה? מה אמרנו? והיה של לשון שמחה, נכון? ויהי זה לשון צער.
הנה אני קורא לכם את הפסוק, והיה אם שכוח תשכח את השם אלוקיך, והלכת אחרי אלוקים אחרים, ועבדתם, והשתחווית עליהם, העדותי בכם היום, כי אבוד תעבדו, אתם תהיו עבודים. אז איפה השמחה פה? מי יכול לענות לי? רבותיי, הבנתם מה שאלתי? רבי ססון, הבנת מה שאלתי צדיק? זה נוגד את מה שאמרתי. שוב אני אומר, אם כתוב ויהי אחר הדברים האלה, כן, ויהי זה צער. אם כתוב והיה, והיה, זה שמחה. ובפסוק שהקראתי לכם עכשיו, תראו מה כתוב. והיה, אם שכוח, אם תשכח כאילו את הקדוש ברוך הוא, לא כאילו. בפירוש שלנו, לא צריך עכשיו פירושים יותר מדי עמוקים, כן? והיה, אם תשכח את הקדוש ברוך הוא, ותלך אחרי אלוקים אחרים, ואתה תעבוד אותם ותשתחווה להם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תעבדו. זה צער או שמחה? אני אשחית אותך, אומר השם, אני אגמור אותך, אומר השם. אז למה כתוב והיה? סותר, נכון צדיק שלי, סותר. הקדוש מראשין עונה על זה, תכף אני אכנה על זה. מה אתה אומר צדיק? אבל פה כתוב והיה אם שכוח, אם תשכח. והיה, מה אמרנו? לשון שמחה. זאת אומרת, מה, יש שמחה בלשכוח את השם חס שלום? יש שמחה להיות נאבד? איזה מתוק אתה. אתה יודע למה כתוב והיה? והיה, הכוונה, גם אם נפלת בכפירה, וגם אם נפלת בעבודה זרה, וגם אם השתחוות על אלוקים אחרים, וגם אם עבדת לא יודע מה, וגם אם אתה נאבדת מהשם, וגם היית באיזה מסיבה ולא יודע מה, וגם היית באיזה סטרה אחת ולא משנה מה, ולא משנה מה קרה, ואתה רואה שהסוף שלך הולך להגיע, ועכשיו תגיד לה, בגלל שבאתי לפה זה הסוף שלי, זהו, אני גמור, כי באתי לפה, זהו, זהו, אין סיכוי, כי באתי לפה, זהו, עשיתי כזה המון שהשם זונה אותי, זהו. אז השם יגמור אותך. אבל, אם והיה, אם בכל זאת אתה תשמח, ותגיד אם אני עדיין חי, למרות שאני פה, יש סיכוי שאני אחיה, אתה תחיה. לכן בלשון והיה. כי לא משנה לאיזה תומה הגעת. לא משנה לאיזה עבירה נפלת. אם תיפול לצער עכשיו, אחר כך, קודם כל, אל תישר את התשובה, אחר כך תצטער על זה. אבל אם תיפול עכשיו לצער גדול ורמה, אז אתה תיגמר. אתה תועבד. אתה תהיה בעבדון. מה צריך לעשות אחרי שנפלת? להיות שמח. אבא, טעיתי, סליחה, אני רוצה לחזור לעצמי. נכון, אתמול לא הלכתי תפילין, אתה כועס? אבא, אני אניח מחר. אבא, אני מבטיח שאני אניח. אני אניח, אבא. שום דבר לא יפיל אותי. השטן רוצה שאני לא אניח, אני מניח. אבל אני תגיד, לא אניח תפילין אתמול, השם שונא אותי, זהו. אני גמור, אבא לא אוהב אותי, זהו, זהו. אני פסול. זהו, אני שואל, זהו. אז אתה עבוד. לכן אומרת התורה הקדושה, לכן אומרים רבותינו, ככה מביא הרב אלישיב אומר, אומר דע לך, כל אדם בעולם, אפילו פוסלים אותך, אפילו לא מקבלים ממך, אפילו עושים לך פשקבילים, מבזים אותך. אבל אתה אומר, אני יודע שזה רצון השם, ואני יודע שאני עושה הכל טוב, ואני רואה שזה לא כל כך טוב, אבל אני יודע שזה בסוף לטובה, הקדוש ברוך הוא יגדיל אותך. אומר הרב אלישיב, עברתי את זה, הרב אוזנר עבר את זה, הרב עובדיה עבר את זה, וכל רב שהגיע לגדולה שכולם מכירים בדור עברו את זה. איך הם הגיעו לגדולה? הם עברו את זה ולא התייאשו, הם המשיכו הלאה. עכשיו בא לי אחד, יצאתי מהשיעור, בא לי איזה אחד, עבר ככה זה, קצונה וזה, שמים לו רגליים, מה אתה אומר הרב? אולי אני אעזוב? אמרתי, זהו, פה, לך הביתה. למה? אני כבר שנים חכה ושם. אני אמרתי לו, תראה, התייאשת. ניסו להפיל אותך ואתה מתייאש. עצם זה שאתה מתייאש לא תצליח. עצם זה שלא תתייאש, גם אם יפילו אותך, אתה תקום. אתה תצליח. לא התייאש, אבל זה מחשבה.
או, מחשבה, המחשבה הזאת מותרת לך לחשוב. אבל המחשבה הזאת גורמת לך כך להאמין שזה מה שיקרה. ואם אתה תחשוב שאתה תיחשל, אתה תיחשל. שים בראש, אני לא אחשל. אני אצליח. אני אצליח. כי מה שמפיל אותך זה המחשבה שלך. מה שגורם לך להרגיש חסר, זה הדמיון שלך. אתה לא חסר. אתה בדמיון, אתה מה אתה רואה בדמיון? מה? חצי כוס רבנו? תראה, חצי פה אוויר. הנה, אצבע אפילו לא נרטבת. מה, זה מה הבאת לי? אתה גמור. אתה צריך להגיד לי, וואו, חצי כוס מים. יאללה, חצי כוס, בן פורד. וואו, חצי כוס, זה 3-4 שיעורים אני מניש, דן פורד יוסף, מה זה זה? זה 6 שעות מספיק לי, לגימה, לגימה. איזה, מה יצרת עכשיו? ראית מה יצרת? מציאות שיש. צריך לשלוח את זה לעזה. לא, כפרה. כפרה עליך, אני אגיד לך, אני לא אמור למצלמה, פה אל תן להתבטאות. אתה תוציא לי את החרבות. אתה יודע, יש חרבות ברזל ויש חברות של חרבות של קווקזים. אל תוציא לי אותם, אתה מדיק אותי. אני לאז הייתי נותן רק את המים של הים לשתות, כפרה עליך. רק את המים של הים. כן, כן, שתבח שמו לעד. אל תדליק אותי. שמעתם על אלישע בן אבויה, נכון? שמעתם. שמעתם. יודעים מי זה? בקצרה, הוא היה הרב של רבי מאיר בעל הנס. הוא כפר בכל התורה. הוא שמע בת קול אומרת לו, שובו בנים שובבים, חוץ מהאחר. אלישע לא יכול לחזור בתשובה. כפר. לפני שהוא מת, לפני שהוא הולך, מה הוא שומע? ילד אומר לו, מה לך לספר חוקיי? מה הוא שמע? מה לאלישע לספר חוקיי? יש מחלוקת, שחט אותו, לא שחט אותו. אבל הוא נפטר. הוא נפטר. אומרת הגמרא, הוא שוכב במיטה, ורבי מאיר בא, אומר לו, רבנו, תחזור בתשובה. אומר לו, לא, אין סיכוי. אין סיכוי. רבנו, כתוב שוב יום לפני מותך. מיטתך. תחזור, אומר לו, אין סיכוי. אומר לו, רבנו, כתוב טוב אחרי דבר בקהלת מראשיתו. עדיף את הסוף מההתחלה. יש כאלה רצו להתווכח על זה, לא, לא, עדיף התחלה מסוף. מה פתאום? כך כל בחור שנכנס לקזינו עם 2 מיליון דולר והפסיד. מה עדיף היה לו? לבוא עם 2 שקל לצאת עם 2 מיליון, לבוא עם 2 מיליון לצאת עם שקל? מה עדיף? לקום, להיוולד צדיק למות רשע, או להיוולד רשע למות צדיק? יש כאלה 70 שנה סבלו, 20 שנה בסוף חייכו. יש כאלה 70 שנה חייכו, 20 שנה אחרים רק מכות קיבלו. מה עדיף? אפשר כל אחד יגיד לך, תן לי את הסוף, תן לי את הסוף. סוף טוב, הכל טוב. את הכסף איפה סופרים? במדרגות. מדרגות זה שהולכים הביתה. אומרת התורה, הראשית חוכמה הוא כותב. אומר, תראה מה הוא אומר פה, תראה מה הוא כותב פה. דבר פלא. הוא אומר במיטה, אומר לו רבי מאיר, שוב. אומר לו, וכי יש לי תשובה? אמר לו, ודאי. מיד עיניו התמלו בדמע, בדמעות, ונפטר מן העולם. אומרת הגמרא, שנים כפר בהשם, הלך לפרוצות, כתב צנון בשבת, כפר בתורה, רחב על סוסים, עשה חילול השם, גמרות מטורפות, חגיגה, ועוד עוד מקומות, לא נגלו, מה הוא לא עשה? לא, שום דבר לא עזר לו. ילדים ניסו להחזיר אותו בתשובה, אמרו לו פסוקים יפים, הוא שמע הכל בעיוות. רבי מאיר אומר לו במיטה שוב, הוא עם דמעות נפטר, אומרת הגמרא, אין היה חלקו של אלישע לא בגן עדן ולא בגיהנום. היה תקוע למעלה. זה לא עכשיו, אני אתחיל לספר לכם את זה. בסופו של דבר הוא נכנס לגיהנום, נכנס לגן עדן, ברוך השם. אבל יש לי שאלה, זה לא השיעור שלנו, השאלה שלי כזאת. מה גרם לו
לעשות תשובה. כתוב, שמה מתוך, ודאי שמתוך תשובה הלך. הוא עשה תשובה. שנים שכנעו אותך לא עשית. מה גרם לך להשתכנע? מה? הוא הולך, הוא יודע שהוא הולך. מה, למי הוא חכה? לנהג מונית? הוא הולך. כמה שיש לו את האפשרות הזאת. מה, אבל מה, הוא לא ידע לפני זה? אמרו לו שלא. הנה, אבל לקחו אותו לילדים. רבי מאיר מוכיח לו, מתווכח איתו. יצא בשבת באמצע דרשה להתווכח איתו. אמר לו, על מה דרשת? סיפר לו. אמר לו, לא כך אמרה רבי, לא כך, התחיל להתווכח איתו. לא עזר לו. מה עזר לו במיטה? רבותיי, זה הסוף של השיעור. רק תענו לי על החידוש המדהים הזה שתכף תשמעו. מה עזר לו? מה גרם לאליש הבן אבויה לעשות תשובה? שנייה לפני שהוא נפטר, דמעות הלך. מה הוא שמע? מה העולם הבא? זהו, אז מה, זה התקווה שלו הייתה? מה הציל אותו? הרי הוא היה מיואש, הוא אמר, אין לי סיכוי. שמעתי בת קול אומרת חוץ מאחר. אני אין לי סיכוי. כולם יחזרו, רק אני לא. מה קרה שבשנייה האחרונה הוא חזר בתשובה? מה היה שם? אז איפה הייתה האמונה שלו עד רגע לפני שהוא נפטר? כן, צדיק שלי. לא, לא נגלה עליו השם. לא, שום פחד לא היה לו. מחלוקת, אומרים שהוא שחט ילדים. לא, התייאשנו זה לא טוב, כל השיעור זה לא התייאש. הלאה, מה, יש תשובות? לא. אני אתן לכם עוד אחד לענות ואני אענה. אם לא תענו אתם. אתם תקבלו תשובה שרק רבנו עונה על זה. רק רבנו עונה על זה. הוא אומר, כמה שיחות עשו לאליש הבן אבויה. אבל הייתה זאת שיחה שנקראת שיחת חברים. הוא עשה לו שיחת חברים. הוא ישב איתו במיטה ועשה לו שיחה של בן חברים. אמר לו, רבנו, יש סיכוי. אמר לו, אין. אמר לו, רבנו, יש סיכוי. אמר לו, אין. אמר לו, השם אוהב אותך, יש סיכוי. אמר לו, אין. הם אמרו, רבנו, לא נכון שמעת. לא, אין. עשה לו שיחת חברים. רבנו ככה. רבנו, אם לא אתה ככה. עשה לו שיחת חברים. דיבר איתו מלב ולב. עשה לו שיחת חברים. עד שריצה אותו בשיחת חברים, ומתוך השיחת חברים שעשה לו, זכה שהייתה לו תשובה. מפה אתה לומד. שאף פעם אל תתייאש מחבר שלך. כל עוד הוא אוהב אותך, אפילו הוא הולך עם גויה, ואתה מדבר איתו שיחת חברים. אתה לא יוצא עליו. אתה לא אומר לו, כן, כפרת, אמר שמך אלישע, וכשם ילד, אתה צודק, השם ייקח אותך, ותעשה תשובה עכשיו. לא, לא, לא. ישבת איתו, אמרת לו, רבנו, למרות שהוא כופר, אמרת לו, רבא, כולך, אתה יודע, אתה, שיחת חברים. אומרת הגמרא, לא עזב את מיטתו, וכך ישיבו בתשובה. למה? מה זה שיחת חברים? זה אין ייאוש בעולם כלל. מה הראה לו בשיחת חברים, רבנו? אל תתייאש. גם אם אמרו לך, זה מה שאומר, אומר המדרש, אמר לו. אמר לו, רבנו, גם אם בת קול אמרה לך אין, בתורה כתוב. כל, ככה כתוב, כל מה שיאמר לך בעל הבית, עשה. חוץ מצא, אל תעשה. אלוקים אומר עכשיו מהשמיים, פלוני, תעשה כך וכך, תעשה. פלוני, אל תעשה, אל תעשה. פלוני, על כל דבר, תקשיב לו. אבל אם אומר לך הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יורד לך כמו בסנה, כמו בהר סיני, כמו בכל הר שתבחרו לכם, בסדר? הר, לא יודע איזה הר. ותראו את הקדוש ברוך הוא אומר לכם, פלוני, אין לך מקום אצלי בתשובה, אני לא רוצה אותך, פויה. פו, אתה לא הבן שלי יותר, אני לא אוהב אותך. זה לא אלוקים. זה רמקול של GBL. זה רמקול של תחנות דלק, רמקול מקולקל. זה איזה הפלסטיני, אמר שימו שלא יודע. זה אני, אבא מהשמיים אומר לך. כן, מה אתה אומר, אבא? לא רוצה אותך. אבא, זה לא אתה. חרת. אין דבר כזה, אבא לא אומר את זה. אמר לו, רבי מאיר, אבא רוצה אותך.
נסע לו שיחת חברים, חזר בתשובה. מפה אתה למד שחבר יכול לגרום לך לא להתייאש. בחר לך חבר אחד טוב עם יראת שמיים כמו רבי מאיר, גם אם אתה כופר מומר לאחיס, אתה תחזור בתשובה. כי חבר עם יראת שמיים, מה אמרנו מה זה יראת שמיים? מה זה יראת שמיים? מה? לא, בהתחלה מה אמרנו? אמונה. מה זה יראת שמיים? אמונה! אם יש לך חבר עם אמונה, גם אם אתה לא יודע איפה אתה, אתה תקום. אם יש לך חבר שיודע להרים אותך, אתה תקום. אם אתה חיים אישה שלא משנה מה עובר עליך, אמרת לך חיים שלי, לטובה. אבל פיתרו אותי, אני מה לאכול. שטויות, מה עדיף לך? לבקש אוכל? או לשבת על הרצפה שיגידו לך מן השמיים תנוחמו. צדיק, בשני המקרים נגזר עליך לשבת על הרצפה. או על הבן שלך, ושתנו לך יד, יגידו לך מן השמיים תנוחמו, שתה בצערך, אתה תשב למזרון. או שלשבת על מזרון להגיד אנשים, אתה יכול לתת לי 5 שקל? מה אתה מעדיף? לבקש 5 שקל, נכון? סתום את הפה שלך, טוב חיים שלי? יש לך אישה כזאת? אתה במצב כזה? גם שאין לך ובא לך למות, אתה תחיה. כי יש לך שיחת חברים, יש לך אישה עם אמונה, מיראת שמיים. היום מישהי אומרת לבעלה, כבר שבוע לא היינו בפיתה בשר. מה קרה? זהו, נגמרו הפיתות לאסי? או שלך נגמר הכסף לבשר? שבועיים כבר לא יצאנו. זה נראה לך הגיוני? שאני לא אצא שבועיים לקפה? מה קרה? מה קרה לאמא שלך? שבועיים לא יצאנו. לא, אתה תיקח אותי. אבל בסדר, אז לא לקחתי אותך. לא, לא, אתה תיקח אותי כי לקחו אותי והוא לוקח אותה. השם ייקח אותך. השם יקח, מה קרה לך? אז לא לקחתי אותך. מה קרה? השתגעת? מה היית שבועים בהשתבח שמך לעד? שיגלה הבית. תראה לי אתכם פה שיעור מתוק. אבל לדמיין שיהיה כזה מתוק? וואלה, לא חשבתי. ואני באתי לפה כבר כמעט מיואש. אני, השעות התהפכו לי מאז החזרה מארצות הברית. אני יושן רק שעתיים בקושי, אפשר להגיד לילה, כזה בוקר. והיום הייתי בכמה וכמה וכמה יעדים, כולל שיעור בקריית גת לפניכם, ועוד בכמה מקומות של חיילים. וכבר באתי לפה, אמרתי למתן המתוק, מתן, חכה דקה, תפוס את החנייה. הלכתי, שטפתי פנים, התרעננתי, אמרתי, רונן, אין עכשיו מה להתייאש, אין מה להתעייף, תכנס לשיעור, יהיה בסדר. נכנסתי לשיעור, אני רוצה להגיד לכם, באתי גמור, יצאתי בסדר גמור. השתבח שם מולד. היה לי כיף איתכם, היה לי כיף איתכם. תודה רבה על הזכות לדרשה הזאת. הקדוש ברוך הוא יברך את מתן מחלוף, שהזמין אותי לכאן היום, שהזזנו את כל היומן בשביל השיעור הזה. למה? כי הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, היינו צריכים להיות במקום ועוד מקום בקריית גת בסוף, ובסוף עשינו הכל כדי שבראשון זה יהיה כאן הסוף. היה לי שיעור מתוק איתכם, היה לי שיעור שגם אני התחזקתי ממנו, שגם אם קצת לפעמים נראה לנו שאין סיכוי וכבר אין כוח ואיבדנו את התקווה, עם ישראל זה עם של תקווה. עם ישראל זה לא עבדה תקוותנו. קהל קדוש, רגע, מה צדיקה? לגבי כל הברכות והקדשות, תכף צדיקה. תכף נברך את כל החיילים ואת כל ההקדשות, גם לשמת האבא בעזרת השם, תכף הכל מהכל בעזרת השם. קהל קדוש, קודם כל תודה שהייתם פה ושמעתם אותי, תודה שהוזמנתי, תודה לנשמה הקדושה של אבא שזיקתה אותי לשבת בסוכת האבלים שלו. תודה למתנו, שאתה כל משפחת מחלוף, אבל למתן המתוק הזה, נדב היום אמר לי, אח שלו אמר לי, דע לך, אין לי חלק בשיעור הזה. זה על דעתו. הוא אוהב אותך בלי קשר אליי. אני אוהב אותך, כן. אבל הוא אוהב אותך לא פחות מני. השם עדי, בשיחה עכשיו. אמר לי, דע לך, הוא נלחם, אמר לי, אני רוצה להביא את הרב רונן. אומר, הוא כל כך אוהב אותך, דע לך, שלא מגיע לי תודה, מגיע רק לו תודה. ככה אמר לי נדב.
אמר לי, אל תזכיר אותי בשיעור, כי אין לי חלק, אני לא ראוי להגיד תודה. כי אם יש מישהו שעשה את כל זה ורצה את כל זה, ונלחם על זה, זה אח שלי מתן, פרגן. ומגיע לך. אז אני לא אגיד לה, באמת תודה. קהל קדוש ראשון לציון, שלושה דברים, לפני שנצא ונלך כל אחד לדרכו. אני מבקש ממכם, אנחנו בתקופה של התחזקות גדולה ואור גדול בעם שלנו, אחרי החושך הגדול שעברנו בשנים האחרונות, במיוחד הרגע לפני עלות השחר, בשבת השביעי לאוקטובר למניינם, זה היה שיא החושך. אבל משם יצאנו לאור, והלוואי שהאור הזה יגמר בקרוב עם אורו של משיח. אני מבקש מכם שלושה דברים, שנהיה זכאים לביאת משיח, שנהיה חלק מביאת משיח. אני מבקש לכם דבר ראשון, אני רוצה לראות את כולכם בשיעורים שלי. יש לי הרבה שיעורים בחולון, ביבנה, אשדוד, בראשון לציון, פה בבאר יעקב, ממש... מחר אפילו ברחובות אני. אני מחר רחובות לוד נתניה. יום רביעי אני אפול מלא מקומות. אני הרבה אצלכם, אני יום חמישי באשדוד. אני הרבה אצלכם פה באזור. אני מבקש מכם, כל מי שאוהב את השיעורים, כל מי שאוהב את הארגון שלנו, רוצה לדעת מתי יש שיעורים באזור שלך שאתם גרים בו. בבקשה ממכם, תוציאו טלפון, יש לכם טלפון. ומי שבאמת רוצה לדעת איפה אנחנו נמצאים, תוציאו את הטלפון, תרשמו מספר שאני אתן לכם, תשמרו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם והעיר שלכם. כל פעם שיש שיעור בעיר שלכם, יום לפני תקבלו פלקט, פלייר שיש שיעור. תרצו להצטרף לקבוצות שלנו, לדברים יותר, תבקשו, יצרפו אתכם. אבל בלי קשר, בלי טמטומציה. אם תרשמו עיר, ברדיוס של 10 קילומטר מהעיר שרשמתם, כל פעם שיש שיעור יום לפני, או באותו הם יעדכנו אתכם. תוכנה שלא משגעת, תרצו להיות בקבוצות, תבקשו, יצרפו אתכם. אז אני מבקש מכולכם, אני לא אומר אדם, תוציאו טלפונים, לא ביקשתי לעשות סטורי. בבקשה ממכם, תרשמו את המספר שאתן לכם, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. המספר להצטרפות לקבלת עדכונים הוא 050-63-222-63. אני אחזור, 050-63-222-63. זה דבר ראשון. דבר שני, כל מי שרוצה להזמין שיעור תורה לבית, לסוכת אבלים, להשכרה, לבית כנסת, לכל מקום, בכל מקום בארץ ובעולם, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. קהל קדוש, אני אחזור, 052-977-1033. קהל קדוש, אני דקה מלצאת. נקדיש את כל ההקדשות שתרצו. ראשון לציון. אני 10 שנים בחנוכה הזה דורש דרשות לעם היקר שלנו, בארץ ובעולם. מימיי ומעודי לא ביקשתי אגורה ויקום אחד או אחת פה, שאי פעם ביקשתי ממנה אגורה אחת או ביקשתי עזרה ממישהו. מעודי בחיים לא. לא דמי כניסה, לא הוראות קבע, לא החתמות, לא מחירות, לא קמאות, לא בבות, לא חרטות, לא רואה, לא מדמיין אותך, גם לא יודע לתקן אותך. אני לא פנצ'ר מאחר. אין לי גם מוסך מזדה פורד ברחובות. זה שלהם. לא מתעסק בתיקונים. ברוך השם, תיקונים יש בתושיבה ו-LG. אני בא נטו לשיעור תורה לשם שמיים. היחידים בעולם שעוזרים לארגון להתקיים ולשלם את כל המשכורות, את כל ההוצאות, זה מזמיני השיעורים ואנשים טובים שבאים ועוזרים לי. מעודי לא ביקשתי, והנה פה למוצלמות אני אומר, אני בחיים גם לא אבקש. מעודי לא ביקשתי. פעמיים בחיים שלי. וזה רק בתקופה האחרונה. כן ביקשתי, לא בשבילי. פעם אחת ביקשתי לחתן קלה, לעזור להם לחתונה, וברוך השם עזרנו, וזכינו והיינו בחתונה, ובקרוב יש לנו עוד חתונה של אחד כזה. לזה ביקשתי מהקהל, מי שיכול לעזור. הבאתי גם לאנשים שעזרו ספר ב-50 שקל מתנה ממני, כדי לא לצאת איזשהו חייב למישהו משהו. והיום אני מבקש פעם שנייה בחיי עזרה, לא בשבילי.
בשביל החיילים שלנו. אני הולך כמעט כמה פעמים בשבוע. היום בשני מקומות, חילקנו באחד מהם עשרות ובשני עוד עשרות. מאות ציציות. אנחנו מלבישים את החיילים בשכפץ הרוחני הזה. כל תלית כזאת עולה היום 35 שקלים, וספר תהילים חילקנו. חילקנו ממתקים. מה לא חילקנו? לחיילים והחיילות שלנו. אני מבקש מכם, אני יוצא לגדודים, לפלוגות, לבסיסים. אני מבקש מכל אחד ממכם, לא בשבילי. מי שיכול ורוצה לעזור לי להלביש חייל בתלית ולתת לו תהילים, בערך כל חייל עולה בין 40 ל-50 שקלים. מי שיכול לקחת על עצמו כמה חיילים שהוא יכול, או בבית, או פה אצל בן שמיה שהוא בעצמו אוסף, שום דבר לא, ברוך השם, יש לי את החבר'ה שלי, הוא קונה את הכל. מי שרוצה אפילו יותר מזה להביא לי תליתות בסקית, מבורך. יותר טוב מלהביא לי כסף. לא רוצה לגעת בכסף. לא רוצה לגעת בכסף. תביאו לי תליתות, אני אחלק. תביאו לי תהילים, אני אחלק. אבל מי שלא רוצה להתעסק בזה, יש פה את בן שמיה ורבי אברהם שנוסעים לבני ברק, ואין תליתות בארץ. נגמר המלאי. אנחנו בנרות מוציאים, פה 400, פה 300, פה 200. ככה, כמו מגרדים תליתות. וגם חייב צבע ירוק. הלבן עולה 22, הירוק עולה, יש כאלה רוצים 70, 60 בגוגל. מצאנו ב-35, ועוד תהילים. הירוק כי אסור להיכנס לתוך עזה עם לבן. זה לא מבצעי. וזה, אין בעיה שהגופייה, עכשיו זה גם לא גופייה, זה גופייה של צבא, רק עם הפתילות, הכל ההלכה, משהו מיוחד. דרייפיט, כן, דרייפיט. מי שרוצה לעזור לי בזה, אז מי שרוצה פה לבן מזומן פה, מי שרוצה דרך האשראי, במספר שאתן אפשר לברר מה האשראי, מי שרוצה בביט באותו מספר שאתן. אז המספר לביט רק מה? שלא יהיה טעויות. בהערות של הביט לרשום לחיילים. למרות שנתתי הוראה לארגון, שלא משנה מי מעביר על מה מעביר, הכל לחיילים. אבל שיהיה לנו בלי טעויות. לרשום בהערות לחיילים, בסדר? המספר של הביט הוא 050-90-80-989. קחו על עצמכם חייל, שתיים, כמה שאתם יכולים. תאמינו לי, זה הכרת הטוב. השם עדי. אז זה כמה יוצאים עליי שאני אומר שהם קדושים, או שאני מדבר עליהם בזכות דברים גדולים, אני, שיצאו עליי. מי שמדבר נגד החיילים, או לא חושב שהם בגדר קדושים, או פחות מזה, הוא כפוי טובה. למה? כי אלה מגנים עלינו בגופם ונפשם כדי שנלמד פה, ונהיה פה, ונזוז פה, ונחיה פה, ונהיה עדיין כאן. בושה שיש אנשים שלא חושבים ככה. ואני גאה בזה שחונכתי בבית, גם בתור אחד שעשה צבא, ובן לאבא שמוציא אנשים לצבא. אבא שלי מנהל בית ספר מבואות ים מכמורת. יוצא שייטת, איש צבא. אני יודע מה זה ערך של חיילים. מי שמזלזל בהם, הוא כפוי טובה גדול מאוד. בגדר מסריח מאוד. אבל זה לא, אל תדליקו אותי עכשיו עליהם. אז מי שרוצה להכיר טובה להם, להעביר בבית, מי שביקש 050-90-80-989. כל השיעור הזה מוקדש ראשית לכל מי שידו בשיעור הזה. והשיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת מי שלכבודו השיעור הזה. השיעור מוקדש לנשמת האבא? יהודה בן אורה. שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. השיעור הזה מוקדש לכל החטופים שבעזה, ובכלל כל חטופי ישראל והיהודים בעולם, שיחזרו עוד היום הביתה לשלום. והשיעור הזה מוקדש לכל חיילי צבא הגנה לישראל. שהקדוש ברוך הוא ישיבם הביתה לשלום להוריהם. שיחזרו שלמים בגופם ונפשם. עם שמחה וחיוך שישרנו פירורים מעזה. עם חיוך שישרנו את הכדורים ריקים בעזה. עם זה שישרנו את כל התחמושת בעזה, וברוך השם עזה פנויה לבנייה מחדש. שבעזרת השם נתבשר בשורות טובות, שבעזה בקרוב יהיה פינוי בינוי, תמ"א 38, ואם אפשר גם קצת גן שעשועים גדול, משהו כזה בסדר גודל של עיר שלמה יפה, קצת ליהנות מהיופי שלה, לא צריך בניינים, מיותרים, הכל ירד שם בעזרת השם בקרוב, אמן ואמן. קפקזי, יאללה. כן, עוד הקדשות שמישהו רצה פה, כן, מה הקדשות שמישהו רצה? השיעור הזה הוא גם למה, מה זה? למי? לרפואה, לעילוי, מה זה?
הקדוש ברוך הוא יברך את כל חיילינו, ובפרט למי שהתבקשנו, טל בן שלומית, שבעזרת השם יחזור הביתה לשלום אחרי שפירק את כל עזה. אלעד בכור בן פנינה. אמן, כל החיילים. כולם יחזרו הביתה לשלום. שיזכו לחבק את ההורים שלהם. ראיתי סרטון. דניאל בן. ראיתי סרטון שילד נכנס הביתה אחרי 25 יום במילואים, בצבא, בגבולות. ראיתי איך אמא שלו חיבקה אותו. ראיתי איך אמא שלו בכתה שפגשה אותו. אני רוצה להגיד לכם, הרבה זמן לא בכיתי ככה. הרבה זמן לא התרגשתי ככה. ומי שלא יודע להעריך את החיילים האלה, מי שכפוי טובה לחיילים האלה, מי שאין לו הכרת הטוב ולא חושב שהם בגדר קדושים, אני מבטיח לו שלא תמוש רע מהבית שלו. הוא הכפוי טובה שלא מעריך את אלה שבזכותם הוא מסתובב פה, חי, מהלך, בביטחה, שלא ישכח שיש להם חלק גדול בזה. כי אף חרדי או רב או דתי, אפילו להיכנס לקבר יוסף לא נכנס בלעדיהם, כפויי טובה שכמוהם. בושה ליהדות, ואם יש לו כיפה, הוא גם מחלל שם השם. ליצן, כפוי טובה, ואני עוד עדין במה שאני אומר, קוקי, נסוקת אבלים. אמן. רפואה וחיים, רבי כפיר אהוב. יאיר חיים בן? אדר סיוון. רפואה וחיים. בשורות טובות, איך היה השיעור, צדיקות? כן, איך היה השיעור? קהל קדוש, מי שרוצה לעזור לחיילים כאן, ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר. רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך ארבעים תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.